Israel has experienced long-lasting bloody wars as well as numerous failed attempts to solve the conflict. Since Resolution 1325 passed, women's organizations have made efforts to promote the UN resolution in Israel with public campaigns, legislation, and petitions to the High Court. החלטה 1325 משנת 2000 היא לא פחות ממהפכה. האמירה שנשים הן יכולות להיות game changer בסכסוכים הקיימים רלוונטית במיוחד לישראל. מדינות רבות בעולם אימצו תוכנית פעולה לאומית על מנת לקדם את העקרונות הללו. אנחנו האמנו שזאת האסטרטגיה הנכונה בשבילנו. In January 2012, women's organizations began a process of creating a detailed action plan for implementing 1325 in Israel. החלטה ההיסטורית הזאת נוגעת לנשים ונערות באזורי סכסוך אלים. וההחלטה הזאת בעצם מסמנת שנשים ונערות באזורי סכסוך אלים חוות את הסכסוך בצורה אחרת. הכוונה היא לבנות תוכנית פעולה לאומית ליישום 1325 ולהביא לידי כך שהיא תורמץ על ידי כל ממשלה שנמצאת בשלטון במדינת ישראל. היכולת להביא לחדר אחד כל כך הרבה נשים וכל כך הרבה ארגונים וכן לייצר דיאלוג מתמשך זה סוג של נס. Dozens of feminist activists participated in bi-monthly roundtable discussions, redefining the concept of security and designing their shared vision for change. היה מדהים לראות את כל ארגוני הנשים וראשיהן וחברותיהן משתפות פעולה. אפשר היה לתת למגוון מאוד מאוד גדול של נשים מכל קבוצות האוכלוסייה לקחת חלק בכתיבת המסמך החשוב הזה. حسيت انه انا مسؤوله عن اني ايش بحكي اكثر من صوتي كهزار كمان كيف انا بجيب الصوت الفلسطيني وكيف انا بدي امثل هون النساء الفلسطينيات باكمل صوره. After 2 years of dedicated work, the Civil Society Action Plan was launched at an international conference. יש לנו את המומחיות ואת הידע לא רק לכתוב תוכנית פעולה כוללת, אלא לשים תשתית אחרת למושג הביטחון. The Action Plan's goals include protection of women from violence, participation in policy-making bodies, prevention of violent conflicts and racism. The plan specifies concrete steps to be taken and indicators for evaluating progress. It is a pleasure to greet this diverse assembly of Israeli women's organizations. I wish you all the best for a successful meeting. התפקיד שלנו זה לשבור את הדבר הזה של באמת אותה אחווה שמחוברת לעתיני הממסד הביטחוני גברי. אין ספק שיד ביד אנחנו כל הליכה חקיקה נקדם יחדיו. זה ראשיתו של תהליך, תהליך של שכנוע הממשלה והכנסת לאמץ את התוכנית. The summer war further highlighted just how crucial the need for change is. We want to be there just like men in the places that count, being part of the decision-making process. The call to implement 1325 began to echo in parliament. לנו, הוועדה לקידום מעמד האישה יחד עם ועדת המשנה של חוץ וביטחון של הכנסת רואות חשיבות עליונה בשילוב נשים במוקדי קבלת החלטות, מיגור האלימות נגד נשים וסיום סכסוכים אלימים. ולפיכך קוראות לממשלת ישראל לקדם ולאמץ החלטת ממשלה במסגרתה יוקם צוות בין משרדים. במדינת ישראל עדיין יש הרבה יותר מדי דאגה לביטחון של המדינה מאשר הביטחון של האזרחיות והאזרחים שלה. זה לא מסתפק רק במספר הייצוג העולם, אלא ליצור תהליך שרשרת, תהליך פמיניסטי, שרואה את השיקולים המגדריים. The campaign also resonated in local authorities. עירייה ראשונה בכל העולם עומדת להצביע היום על קבלת החלטת 1325 של האום, על כל המשמעויות.
the significant breakthrough took place on December 14, 2014. The Israeli government passed a resolution that will lead to the creation of a national action plan for gender equality in the spirit of 1325. The government decided to establish this team and to adopt 1325 and to have an action plan, a national action plan. כלל ארגוני הנשים, חברות הכנסת, נציגות הממשלה, קידמנו ביחד מהלך פורץ דרך. זה היופי של ההחלטה הזאת. זו החלטה בינלאומית, יש לה תוקף בינלאומי. אין ספק שמהתהליך שלנו, עם האסטרטגיה שנותנת וויס לכל המשתתפות, זה משהו שאפשר לקחת הלאה. מדינות בעולם שרוצות לפתח תוכנית פעולה, יכולות להסתכל על התהליך הזה שאנחנו עשינו, וליישם את זה בקונטקסט המקומי שלהם. הפנטזיה באמת רחבה שלי היא שבאמת יתחיל להיות תהליך פתרון קונפליקט שיביא באמת לפריצת דרך של הסכמי שלום שהם באמת שוויוניים וצודקים. שתישבנה שם נשים בעיקר מהקבוצות שאף פעם לא מדברות. כל שינוי חברתי, כלכלי, מגדרי שאנחנו דורשות לעשות לוקח הרבה שנים. אנחנו נגיע בסוף של דבר לחזון ולעתיד שאנחנו רוצים שהילדים שלנו יחיו בו. מטרות שהצבנו לעצמנו הושגו עוד מעבר לציפיות של רובנו. ועכשיו אנחנו ממשיכות בדרך בשביל להביא למיצוי הפוטנציאל האדיר שיש ל-1325, בשביל להביא לקידום של הסדר שלום באזור שלנו.